לואי, לולה ובריג'יט הם רק 3 מתוך עשרות כלבים שמשתתפים בפרויקט מיוחד במינו, אלבום פורטרטים של כלבים ובעלי כלבים שמכין הצלם אבשלום לוי משכונת פלורנטין. כלבים סיפור אהבה, פרדי גרובר עם הסיפור. I love you. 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 How many different ways are there to say I love you? בדרך אל הגינה הציבורית בשכונת פלורנטין בתל אביב מקבלות רותם וטוטי הצעה שאי אפשר לסרב לה. הצלם אבשלום לוי, תושב השכונה, מזמין את השתיים להצטלם לספר פורטרטים. פורטרטים של כלבים ובעלי כלבים. מה השעה עכשיו? עכשיו 12:10. רבע שעה. בואי נכנס לסט. אנשים נכנסים לפה עם הכלב, אני לא יודע מה יקרה. אני לא יודע מה יתפתח. אין לי מושג מה אני הולך לעשות באותו יום. אין לי הרבה זמן. כלבים לפעמים מאבדים סבלנות מהר מאוד. יופי, תותי. הרבה מאוד אנשים הם סקפטיים, כי הם מחפשים איפה העוקץ. הם מחפשים איפה רוצים לקחת מהם כסף. כשהם באמת מבינים שזה במתנה, שהצילומים ניתנים להם במתנה באותו יום לאחר סשן, ההתנהגות היא אחרת לגמרי. מה מיוחד בה? לא מיוחד בשום דבר. עצוב, אה? רותם מצאה את טוטי במכלאה של צער בעלי חיים. מה היא נותנת לך? זה שאני אוהבת אותה, זה מה שהיא נותנת לי. הזמן נוקף והסטודיו של אבשלום מתחיל להידמות יותר ויותר לחדר המתנה של רופא שיניים. זה שלך? תודה. עוד 3 כלבים ממתינים בקוצר רוח לתורם. תודי. זה לואי. לואי ה-14 או... לואי השני. לואי הראשון היה אוגר. מה מיוחד בו? שהוא בדיוק כמוני. אנחנו אותו דבר. מה זה אומר? אנחנו ישנים ביחד, אנחנו עושים הכל ביחד. You love me. How wonderful. Oh, how wonderful that such a thing can be. אפשר לראות לפי תווי הפנים שהם די מזכירים אחד את השני. יש לשניהם עיניים נורא טובות, נורא רכות, למרות שהתווי פנים חדים. יכול להיות שהכלב נבחר מראש בגלל התאמה מובנית שלו לאופי של האדם. כלב שנראה למשל טיפש, הוא נראה טיפש, ויכול להיות שהוא גם כזה. זה? הכל החל ממודעה קטנה שאבשלום תלה על הדלת. יותר מ-60 כלבים כבר התיישבו מול המצלמה. זאת חן, חן ובז' הכלב שלה. בז' לא נותן לאף אחד להתקרב לחן, או לחן להתקרב לאף אחד. הוא למעשה מצל עליה. הוא מסתיר אותה. או למשל, כלב שנראה מאפיונר לגמרי. הראל פגש את בריג'יט בדירה של חבר. השנייה שפתחתי את הדלת והיא נתנה איזו ריצת אמוק מטורפת מהמטבח שלו דרך כל הסלון על הרצפת עץ שלהם, נתנה איזו קפיצה עליי, נפלה על הגב, התהפכה עוד פעם, קפצה עוד פעם, אמרתי זהו. לקחתי אותה. אהבה ממבט ראשון. כן, לגמרי. מה היה קורה אם רינת הייתה באה ולא היה כימיה בינה לבין בריג'יט? במי היית בוחר? בוא נגיד שמבלי להיות כוללני, אבל אנשים שלא מתחברים לכלבים, אני גם לא כל כך מתחבר אליהם. דבר איתה, שתרים את האוזניים.
האוזניים זה עובד עם האוכל. כל הצילומים נעשים בצבע, ואני הופך אותם בהמשך לשחור לבן. הצבע מבחינתי זה סוג של הסחת דעת. יופי, לולה. רציתי לנטרל את אותם צבעים, רציתי להגיע למהות מבחינתי, שזה המבט. אבשלום, מבחירי הצלמים בארץ, תיעד בעבר מהגרים בשכונות עוני בפריס ונרקומניות בתחנה המרכזית בתל אביב. הוא מתפרנס בעיקר מצילומי אופנה ומעיצוב עטיפות דיסקים של אומנים ידועים כמו ארקדי דוכין, קובי עוז והדג נחש. ובאשר לכלב, הוא עצמו הסנדלר שהולך יחף. וללכת יחף בפלורנטין זה דבר מסוכן. העיר הזאת, 500,000 אנשים, 250,000 כלבים. איפה שאתה לא הולך, בשכונת פלורנטין, אתה דורך. חרה, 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 שטויות, שטויות, שטויות בכמויות, וסשה בחניון כבר 12 שעות. עכשיו תעצור, עצור. תסתובב, תוריד אותה רגע. יופי טוב. עוד צד? זה לא נראה בכלל כמו כלב. זה יותר נראה כמו איזה אישיות שמסתובבת לך בבית. היא נראית מדהים לגמרי, וכשהאוזניים שלה עפות ברוח, אז זה בכלל פנטסטי. לולה, למרות שעכשיו לא שמים לב, מאוד אוהבת להצטלם. אז חשבתי שבשבילה זה יהיה גם חוויה מאוד טובה. היא בלחץ קצת. יופי, לולה. כלבה טובה. היא פוטוגנית בכל מצב, זה אני הבעייתי. יופי, לולה. Whatever Lola wants, Lola gets. And little man, little Lola wants you. Make up your mind to have no. מי זאת? לולה. לולה? גם עוד לולה? פגשנו לולה אחת. לא כזאת אבל. כן, לולה. כן. לולה הזאת? אני לא צריכה להסביר. תראה איזה שגעתי. לא אגיד כמו מי, אבל היא קטנה, שחורה, ועושה הרבה רעש. אני לא אגיד כמו מי. Whatever Lola wants, Lola gets. Take off your coat, don't you know you can't win. מה יש לכלב שאין לבני אדם? סוג של חוכמה אחרת. אני חושב שזה יכולת לראות הרבה מעבר לעין. כן. להרגיש אנשים. ויכולת גם לתת הרבה יותר אהבה כל הזמן. ממש, אין סוף לאהבה שלה. בלי פנקסנות. בלי פנקסנות, בדיוק. I love you. How many different ways are there to say I love you? Ti voglio bene, te quiero, ich liebe dich, je t'adore. I love you. No need to say it any other way. אהבה, 4 אותיות, 3 עברות. And honey, 2 מטומטמים. honey, you love me. ולב אחד. Shavu, how wonderful that such a thing can be. Baby, just we two. Heads up to I love you, and you love me. השיחות שרצו באולפן כאן על כלבים, עם סיגל גפני. לגמרי. ועל ג'וי. היא אמרה מישהו ועל עכשיו... ננה ועל גוסטב. מה יש בכלב? סוג של חוכמה אחרת. זה דרך נהדרת להגדיר. כלב זה לא חיה חכמה. כלב זה חיה שכולה לב. מסירות, מתיקות, חוש הומור לא מכוון, כי היא חיה מצחיקה. ספונטני רגיש, לא טרנדי, אבל מנהיג. סיגל גפני. מסכימה להכל. הנהיגי אותנו אל מזג האוויר. כן, קצת גשם, עוד פעם.